ברוכות. ברוכות הברוכות המוזמנות. עזבו הכל. קחו כל מה שידעתם על הכתרות. תקנו את העיניים וזכרו באהבה הראשונה שלכם. יואב! בשיחה הראשונה שלכם. אמת או חובה? חובה עליך שאתה אוהב אותי. מה? יחזו בהרגשה הזאת. הכל בסדר איתה? זה הרגע שלכם. הוא מגיע לכם. תודה רבה, תודה רבה. אחרי שהמבחנים נגמרו. ביי ביי טיצ'ר. סיימתי. פרגנו לעצמכם. יש לי לב זר. תפתחו את הראש. אוי, מאמי. מה אני עושה איתה? עזבי, מרצה. מרצה של מה? של ההכתרה? מרצה של ההכתרה. חמודה! חמודה! עכשיו, כל מה שנותר לעשות הוא לשלם 10 שקלים ולחכות להכתרה. יואב? מה? לא יואב. הכתרה, ד' אדר, 11 לשלישי. יונתן?